בדוגמה הפשוטה הבאה ניישם את שיטת חמשת השלבים שלמדנו בפתרון בעיה פשוטה בתנועה אנכית. גוף נעזב מראש בניין שגובהו 10 מטרים, ונרצה לדעת א', תוך כמה זמן יפגע הגוף בקרקע, וב', מהי מהירותו ברגע הפגיעה בקרקע. שלב ראשון, נצייר ציור. שלב שני, נבחר כיוון חיובי. הכיוון החיובי שבחרנו הוא כלפי מטה. זה אומר שהמספרים יעלו ככל שנרד למטה. זאת אומרת שנקודת האפס שלנו היא בראש הבניין, והנקודה 10 היא בעצם בקרקע. שלב שלישי, נכתוב נתונים. נתונים, נזכיר, אלו תנאי ההתחלה. הנתון הראשון, מיקום הגוף בזמן אפס. בתנועה אנכית למיקום הגוף בזמן אפס נקרא Y0. מיקום הגוף בזמן אפס הוא אפס. מהירות התחלתית, היות והגוף נעזב, המהירות ההתחלתית גם היא אפס. תאוצה, התאוצה היא תאוצה קבועה ולכן נוכל לכתוב פשוט A. היות וקבענו את הכיוון החיובי כלפי מטה, התאוצה היא פלוס 9.8 מטר לשנייה בריבוע. כעת נוכל להשתמש בנוסחאות עבור תנועה בתאוצה קבועה. x בזמן t, כלומר מיקום הגוף בזמן t, שווה ל-x0 ועוד v0t, ועוד חצי at בריבוע. כשאנחנו מדברים על תנועה אנכית, אנחנו נחליף כל מקום שכתוב x ב-y, ולכן y בזמן t, עבור המקרה שלנו y0 הוא בעצם 0, v0 הוא שוב 0, שווה לחצי כפול a, a זה 9.8, כפול t בריבוע. חצי מ-9.8 זה 4.9, אז y בזמן t הוא 4.9 כפול t בריבוע. באופן דומה, נוכל לייצר נוסחה עבור המהירות כתלות בזמן. v בזמן t שווה ל-v0 ועוד at. כלומר, המהירות בזמן t שווה למהירות ההתחלתית, המהירות ההתחלתית היא בעצם 0, ועוד 9.8 כפול t. נקודה שחשוב להתעכב עליה. מיקום הגוף כתלות בזמן הוא קשר שהוא קשר פרבולי. אנחנו רואים ש-y תלוי ב-t בריבוע. כלומר, קיבלנו איזשהו קשר פרבולי. מהירות הגוף כתלות בזמן, הקשר הוא קשר לינארי. כלומר, קשר שבגרף היינו מביאים אותו על ידי קו ישר. זה אומר שבכל שנייה ושנייה, המהירות של הגוף גדלה ב-9.8. הוא מתחיל ממהירות 0, המהירות היא חיובית כל הזמן, כי הכיוון החיובי שבחרנו הוא כלפי מטה. אחרי שנייה אחת, המהירות של הגוף היא 9.8, אחרי שתי שניות, 19.6, והלאה והלאה. נרצה לדעת תוך כמה זמן יפגע הגוף בקרקע. לגבי רגע הפגיעה בקרקע אנחנו יודעים את הגובה. הגובה של הקרקע הוא בעצם 10 מטר. נשתמש ב-yt שווה ל-4.9t בריבוע. 10 שווה ל-4.9t בריבוע. וקיבלנו ש-t הוא 1.42 שניות. זהו הזמן שנדרש לגוף להגיע לקרקע. נרצה לחשב מהי מהירות הגוף ברגע הפגיעה בקרקע. את זה נוכל לעשות גם בעזרת המחשבה. הגוף שהה באוויר בערך 1.5 שניות. בכל שנייה המהירות שלו גדלה בערך ב-10 מטר לשנייה. ולכן נצפה שאחרי 1.5 שניות המהירות שלו תהיה קצת פחות מ-15 מטר לשנייה. זוכרים? מחשבה? בואו נבדוק בעזרת הנוסחה. Vt שווה ל-9.8t. V t שווה ל-9.8 כפול 1.42, אז מהירות ב-t שווה ל-1.42, 9.8 כפול 1.42 זה 14 מטר לשנייה. פחות או יותר זה למה שציפינו. יפה, לא?